רוצים לצלם את מיינקראפט גיימס? מעכשיו חדש! מיינקראפט גיימס גם בטיק טוק. כל הפרטים שומעים פה, למעלה, בטבעת המידע למטה. תעקבו אחריי! רוצה אני להיות גיבור הכי שבעולם, לרדוף אותם ולא ליפול, לרתום לי את כולם. אני אסע ברחבי תבל, אחפש בלי די, כל פוקמון פה יקבל מושג על כוחותיי. פוקמון ונתפוסת אדם בני יותר שקור עלי, או ידידים לעד, נתחל ולא נראה. פוקמון, ידיד אמת, איתי בא לכל מקום, שאין שפון. אז שוב שלום לכם, הגעתם לערוץ של מיינקראפט, הערוץ הכי מטורף בישראל. טוב, מה שאנחנו עושים, סיור בתחנת רדיו חיפה שיש לנו, שבניתי. מי שלא ראה מיינקראפט בונה תחנת רדיו חיפה, לכו לראות אותו, אני אשים לכם קישור בטבעת המידע. תיכנסו, תראו מה מיינקראפט בונה. זה הכניסה שלו, רואים אותו? טוב, יש פה דלת, זה הדלת, אנחנו נפתח עליה. הנה נפתח. אז בואו ניכנס פנימה. זה משרד הקבלה, שם אנחנו עושים פה דפים, ננבי לשידור חי שיפתח בעזרת השם, יפתח 2022. הנה, זה המעלית, עולים למעלה, עולים למעלה, ועד למעלה יש פה חור קטן שקוראים לו חדר המכונות. זה מדרגות, למישהו אין לו מקום במעלית, אז נעלה פה במדרגות. בואו נתחיל ב-99.5. בואו נשמע אתכם קצת בתוך כדי העלייה. מבית רדיו חיפה. הגענו ל-99.5. שם יש לנו אולפן הקלטות. הקלטות, אתר. אתר 99.5, חדר שידורים חיים, הם חיים. פה המשרד, רד פה, פה נשים דפים, זה קוראים 99.5. הנה, פה נעלה. אז בואו נשמע אותו, משני פן נעלה, אז בואו נשמע אותו שוב, את המעברון. הבנתם? אז בואו נעלה לתחנת רדיו חיפה השנייה.
הנה, הגענו לתחנת רדיו חיפה. פה, יש לנו. לתחנת רדיו חיפה. זה חדר שידור חי. פה יושבים. פה מסתכלים איך מכוניות נוסעות, איך הרכבים שעולים במחלף. זה משרד, פה חדר אוכל. צריכים לאכול. צריכים לאכול. יש שלושה גרסאות של תחנות רדיו חיפה שונות. מי שלא ראה את הדיווח מצבי, אז דיווח מצבי למטה שומעים את ה... בואו נתחיל לשמוע את רדיו חיפה 2010. קרן ארגו בגן עוד אחד שקוראים לו רדיו חיפה 2011 וקצר, בוא נשמע אותם. רדיו חיפה 107.5 99.5 רדיו חיפה קצר מ-2011 עד 2018, בוא נשמע אותו. יש עוד מעברון האחרון, קוראים לו רדיו חיפה 2018, בוא נשמע אותו. רדיו חיפה 107.5 FM רדיו חיפה. הנה זה שלושה מעברונים של רדיו חיפה. אז בוא נעלה לגן. הנה אנחנו בתוך גג של תחנת רדיו חיפה, למען החדר מכונות, ופה מרכז בקרה באתרים של רדיו חיפה והמיקום שלהם. זה המחשבים וכותבים את האתר, זה המיקום שאנחנו נמצאים לדעת מה ניסוע או מי, זה המיקום ניסוע של שכונה, מרכז כרמל, נווה שאנן, עיר תחתית ובת גלים ומנהרות הכרמל שנמצא למטה. אז ראיתם? בואו נראית למטה, הכי למטה יש תחנת 99.5. אז מה עברנו? עברנו את התחנת 99.5, עדיין לא שמענו אותו, אז אם אני אשמע אתכם עוד פעם, אם שומעים אותי חזק,
אז נשמע חזק יותר. מבית רדיו חיפה. הנה, זה תחנת 99.5. אז יש פה חדרי שידורים יפים שיש לנו, אז בואו נעלה קצת קדימה למעלה, לראות מה המצב של תחנת רדיו חיפה פה. הנה, רדיו חיפה כבר סיימה את הבנייה שלה. אנחנו מזמינים את כל כל האנשים לבוא לראות אותה. הם אוהבים אותו. את הבטיח של רדיו חיפה שמענו אותו. שמענו 2010, 2011 עד 2018, ורדיו חיפה 2018, שכבר שמענו את זה. אבל בואו נלך למעלה. המעלית, חדר מכונות שינה, כבר בנו כבר. מכונית אף וחמת למהירות, מתקרבים לאנטנה ליד דיווח מצבי. אנטנה נמצאת באזור למטה. דיווח מצבי, הם מורים 1, 2, 3. נוש 4, 5. יש עוד כלב. הנה 6 דיווחות מצביים שעולים במנהרות הכרמל. יש לנו מקרבים את האנטנה לאזור שם, פה, שם. וככה היא מהירה את כל הדיווחות המצבים ששומעים תחנות רדיו אחרים, שהם פה, אין בהם קליטה. רק בתחנת רדיו חיפה יש להם קליטה. הנה, ככה כתבו פה: דיווח מצבי חירום במנהרות. רדיו חיפה, 107.50 מגה צדיק, זה ציבורי. אפשר להגיד מגה מיקס או מגה ציבורי או מגה צדיק. אז יופי, הנה אנטנה נמצאת למעלה. זה המחשבים שראינו. בוא נראה קצת למטה, נראות מה יש לנו. הנה משרד קבלה שאמרנו. פה מדרגות, מעליות. הנה דלק כניסה ויציאה מהתחנת רדיו. הנה השטחים כבר מקימים אותו. יש פה שטח מתי. שטח הבניין, רואים אותם, יש שטחים מתי. שטחים מתיק יש לנו ככה. חלונות הראשון, זה תחנת רדיו חיפה פה. חלון השנייה, זה 99.5. אלה הקומות האלה של תחנת רדיו חיפה השונות. יש קומה הראשונה 99.5, קומה השנייה רדיו חיפה. שימו לב, זה חדר האתרים, חדר בקרה של אנטנה למעלה, רואים בו בצבע אדום, כמו שהיה שמו פה על דיווח מצבי כזה. דיווח מצבי האלה במנהרות הכרמל, רק דיווח מצבי אחד. אין פה גם 99.5, כי אם אתם רוצים לשמוע דיווח מצבי אלה, אתם חייבים לשמוע רדיו חיפה. בשום פנים באופן אתם לא שומעים 99.5.
אסור, אני חושב, אסור. מה זה אסור? לא, פשוט. לא שומעים פה 99.5, אין קליטה כאן. בגלל שרדיו חיפה נצחה. כל הדיווחות מצבים, האנטנה למעלה, זה נורא כבד. 99.5 לא יכול לשמוע מפה, לשמוע את כל המנהרה הארוכה. רק רדיו חיפה. הבנתם? רדיו חיפה 107.5. הנה התחנה שלנו. יש פה קצת שטחים פה. השטחים קצת ביטים פה. זה מייקרף מבנות את עיר המגורים של חיפה פה. חיפה פה. למעלה. יש לנו מדרגות פה. פה מעלית. פה חדר בקרה, פה למעלה אנטנה לבן. ראיתם את זה? זה אנטנה לקליטת שידור תחנות רדיו. תחנות. אם אתם רואים אותו, זה אנטנה אדום שהוא מתקרק שם. האנטנה עובדת. שהתחנה עובדת. למדת פה 95 פה, כי אפשר לשמוע או בתחנות רדיו אחרים, רדיו אחר. רגע. באמת. הוא שמו פה דיווח מצבי לרדיו חיפה 107.5, לא 99.5, 107.5. לאחר שעושים ציפוצים, כבר יהיה פה 99.5 מייקרו. מה אני רואה? שידרוג עדכון שמחליף את הדיווח. עדכון מחליף את הכבל למעלה, ודיווח מצבי 95. 97.5. מה ראיתי את בסרטון האחרון שנסענו לחדרה? דיווח מצבי עבור רדיו חיפה 107.5. זה לא יווני. כי אנשים האלה נוסעים עם תחנות רדיו חיפה 107.5, כי ממנו למה הוא צריך אותם? כי נכנסים בלי הנחיות דיווח מצבי, כי יהיה כבר פה אין קליטה ותחנת רדיו אחר, אז מה נתקנתי את זה? למה שמתי פה? סתם? שיבלבל את הדיווח החיות, דיווח מצבי? הנה, זו המרפסת שלה. רואים אותה? כי אסור פה לקפוץ למטה, כי אנחנו... זה קצת... אם כן, זה מאוד מסוכן. חייבים לשים גדר שיעזור לכם לראות את המרפסת. בואו נעשה סיכום. מה למדתם מייקרופט? אנחנו למדנו, עשינו סיור בתחנת רדיו חיפה. ושמענו את המעברונים של תחנות רדיו חיפה 107.5 ו-99.5. אז אני אגיד לכם, תרשמו לערוץ של מייקרופט גיינס. לפני זה, בואו נעשה סגירה. חמש לייקים, שלוש תגובות, שלוש לייקים, ארבע תגובות, אז אני עושה מייקרף חיפונה עיר מגורים. תרשמו לערוץ של מייקרף גיינס, תפי את הפעמון וכתבו עם התגובות מה מייקרף עשה סיור, מה מייקרף למד ברדיו חיפה. יאללה, וכנסו סרטון הבא. ביי. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens.